העם היקר הזה חייב לבחור באישה הנהדרת הזאת, טובת הלב, שבעזרת השם תעזור לפה לכל הדורות הצעירים בארץ. אנחנו משפחה שהיינו דור שלישי אני למצביעי ליכוד, סבא שלי היה לו תמונה של ז'בוטינסקי על הקיר, אבל ביבי הרס את כל הליכוד ואת כל המפלגה ואת כל הארץ. הרס אותנו, הרס. הרס פה דורות שלמים של זוגות צעירים. והאישה הזאת בעזרת השם היא תציל אותנו. תודה. אין עליה. באמת. חבל הזמן. אנחנו חיפאים. שבע אחד. ומנתניה. איזה מלון אתם? אנחנו בקלאב הוטל. איך זה? נחמד, כן, עממי, עממי. מה, לסוף שבוע? 600 שקלים למשפחה, עממי, עם הילדים. שלי, אני מה זה מתפלא? כן. אני מתפלא, אני רוצה גם להתפקד אליכם. אני רוצה להתפקד לעבודה, אין, אין. אתם חייבים לזכות, את חייבת. עם מישהו מהעם שמבין את העם גם כן, ולא רק את ה... שלי, מה זה? באמת, כל הלב. הלוואי, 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 הלוואי. הלוואי. מצידי שברצלונה ירדו ליגה וששלי תיבחר. כמה שאני חולה על ברצלונה, מצידי שירדו ליגה, והעיקר ששלי תהיה רשת הממשלה. רשת אומרים היום, רשת הממשלה אומרים. ביי, שבת שלום. ראשת, ראשת הממשלה. הלוואי.